חשוב לך להישאר מחוברת, להישאר בקדמת הבמה המקצועית, להיות נגישה לישיבות הצוות של בתי החולים ולמאמרים מקצועיים, להתעדכן בכל המתרחש בעולם התזונה ולשמור על קשר שוטף עם הפציינטים שלך. חשוב לנו להיות מחוברים לצרכים שלך. לשם כך הקמנו את שטראוס פרופשיונל, ערוץ התקשורת המקצועי של מחלבות שטראוס. היכנסי לאתר שטראוס פרו ותהני ממידע מקצועי ועדכני אונליין. פתחי יומן, בכל 20 בחודש את מוזמנת לישיבות צוות באחד מבתי החולים או המרכזים הרפואיים המובילים בארץ. זה מאמץ יוצא דופן לקיים ישיבה לא ביום ולא בזמן שאנחנו רגילים. רוצה לקחת חלק בישיבת צוות ולשוחח עם המרצה? שלחי הודעתך בפורום חי ותוכלי לקבל את תגובת המרצה אונליין. רוצה לקבל קופוני התנסות? ללמוד על מוצר החודש? לקרוא מאמרים מקצועיים? לקבל תשובות לשאלות או להתעדכן בקטלוג המוצרים שלנו? הכל פרוס לפנייך בהקלקה אחת בלבד. תמיד חלמת על אתר אישי משלך. מעתה הוא שלך. קל, פשוט וידידותי להפעלה. תוכלי לבחור באחד משלושה עיצובים אפשריים. ליצור בעצמך את כרטיס הביקור שלך. למלא את מזוודת המאמרים שלך. ומה לא? פעם בחודש תגיע אלייך גלויה, שתרכז בעבורך את כל אירועי החודש בשטראוס פרופשיונל. אז למה את מחכה? היכנסי עוד היום לאתר שטראוס פרו ותתחילי ליהנות מהעונג שבשותפות. שטראוס פרופשיונל, שותפים לדרך המקצועית.